מזל טוב ליום הולדתך, אבי חבר יקר. התבקשתי מוקדם יותר היום לשלוח סרט וידאו עם זיכרונות משותפים מבית ספר בויאר. ואומנם אני לא זוכר זיכרונות משותפים מבית ספר בויאר, כל מה שזכור לי הוא הנסיעות המשותפות שלנו בקו 18 לכיוון הבית ספר. אתה הגעת ברגל עם אחותך רותי מרוממה, ואני הגעתי בקו 5 מרחביה. בתום הבית ספר ובתום השירות הצבאי אני נסעתי לארצות הברית, אתה נסעת להולנד, ו-1986 לאחר שובי יצר איתי קשר יום אחד רון היקר, וסיפר לי שמצאתם את השם שלי עם טלפון באתר חבר'ה המיתולוגי, יצרתם קשר, ומאז הכל היסטוריה. שיהיה לך רק טוב, אבי כהן, חבר יקר, בריאות, נחת מכל סובביך, ביי.